לכבוד חנוכה אנחנו נזמין את הילדים ל-BMC לבנות איתם חנוכיה וירטואלית באמצעות תוכנה שאנחנו רואים כאן, תוכנת סקרץ' מ-MIT, תוכנה שהיא סביבת פיתוח ויזואלית לילדים. בואו נפתח פרויקט חדש. כשאני פותח פרויקט חדש אני מקבל את החתול הזה, אני לא צריך אותו לחנוכיה, אני אמחק אותו. ומה שאני אעשה בתור התחלה, אני אערוך את הרקע, אני בעצם יצר על הרקע את החנוכיה. אני עורך רקע, ובאמצעות תוכנה שמאוד דומה ל-MS Paint, מצייר עליו את החנוכיה. סליחה על הציור הפרימיטיבי, אבל זה יספיק לצורך ההדגמה. הסביבה בעצם מאפשרת לילדים שיודעים לקרוא, אתם רואים שהתוכנה מתורגמת לעברית, התוכנה מאפשרת לילדים שיודעים לקרוא, בעצם לפתח משחק, פרזנטציה, כל רעיון שיש להם, כך שהם יכולים לשלב אומנות, ציור, עיצוב, קידוד ברמה ויזואלית, תכף נראה איך נראה הקוד, ובעצם להגשים את הרעיון שלהם בכוחות עצמם. התוכנה היא חינמית והיא מאוד, מאוד יפה. סקרץ' הוא מעט אובג'קט אוריינטדי, האובג'קטים נקראים דמויות, ובעצם מה שאנחנו עושים כאן, אני ייצור דמויות שהן יהיו השלבות של הנרות, ואני בעצם באמצעות אותה תוכנת ציור מצייר את הדמות, ממקם אותה, ועכשיו אני רוצה בעצם לייצר מצב שהדמות נראית באנימציה כאילו היא זזה. מה שאני אעשה, לכל דמות יש כמה תלבושות, יש אפשרות לייצר כמה תלבושות. אני אקח את השלבת, אני פשוט יהפוך אותה, ותראו שכשאני עובר בין שני המצבים זה נראה כאילו השלבת קצת זזה. זאת מין אנימציה פרימיטיבית. אבל אני לא רוצה להחליף בין התלבושות ביד. ועכשיו הגענו לחלק של התסריטים, לחלק של הקוד. יש לנו כאן תפריטים עם הרבה מאוד פקודות, וכאן מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות לולאה, הלולאה נקראת לעולמים, וכאשר הלולאה הזאת רצה, היא מחליפה בין התלבושות. מה שנקרא, הפקודה נקראת התלבושת הבאה. ההחלפה היא קצת מהירה, אז אני אשים גם איזה סליפ קטן, רק כדי לשפר את הוויז'ואל של האנימציה, בואו נראה איך זה נראה. אני לוחץ על הדגל הירוק להתחיל, והתנועה היא יותר חלקה. כדור אדום להפסיק, דגל ירוק להתחיל, ככה זה בסקרץ'. אז עכשיו יש לי דמות, יש לה תלבושות, יש לה קוד, יש לה תסריט. אני אשכפל את הדמות ובעצם ייצר מאותו שמש, בואו נקרא לזה, את הנרות האחרים. שימו לב שכשאני משכפל דמות, אני משכפל יחד איתה גם את התלבושות שלה וגם את התסריטים. זאת אומרת שבעצם אני עכשיו כאן יקבל 9 דמויות שהן זהות, רק לכל אחת יש שם משלה. וכשנגמור את השכפול, נריץ באמצעות הדגל הירוק ונראה חנוכיה שלמה עם כל הנרות עומדים והשלבות מתנדנדות ברוח. בואו נראה איך זה נראה. זהו, זה רעיון התחלתי. אני מקווה שתלמדו סקרץ' עם הילדים ותעשירו את החנוכיות מאוד. תודה.